הכהן שלנו, רבי שגיא כהן, ובעל המצווה רבי זוהר תביב, בכבוד. ואלה שאחראים על הבכור, בבקשה תעמוד פה. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. אתה רוצה שנבדק גם אותו? הוא פדוי הילד הזה? ככה, קודם כל אני רוצה להדגיש שאני מאוד מתרגש היום, כי זו הפעם הראשונה שלי שאני עושה פדיון פטר חמור. כמו שדיברו על זה, שזה מצווה מאוד מאוד נדירה, וזכיתי ברוך השם פה במושב ברקת לקיים את המצווה הזאת. רק ככה הסבר קטן, אני כבר 22 שנה בברקת. בברקת, למי שלא יודע, כמעט ואין כהנים. ברקת זה מושב של חבנים, ולחבנים כמעט אין כהנים. וכשהגעתי לפה והתחתנתי, אז כמעט בכל בית כנסת שהייתי בה, הייתי הכהן היחיד. אז הרגשתי שאני במשימה מאוד מאוד חשובה. כשיש הרבה כהנים אז אתה... אבל פה זה ממש משמעותי היה לי להיות פה, והרגשתי שאני עושה את העבודה שלי כמו שצריך. ככה, אז כמו ששוב אני אומר, אני מאוד מאוד מתרגש. אני רוצה להגיד תודה רבה לבעל המצווה, לזוהר, שהזמין אותי להיות הכהן במצווה הזאת, ונשתדל לעשות אותה כמו שצריך. אבי מורי, רבי פנחס הכהן זצ"ל, בן סעדיה הכהן, היה פה רב ביישוב כפר תרומן, מי שלא מכיר וזוכר. היה נוהג בחגים ובאירועים חשובים ללבוש מעיל לבן. אתם יודעים, אנחנו בדרך כלל משתדלים ללכת אחרי הורים, ולא מצאתי זמן טוב להרגיש שאני יכול ללבוש מעיל לבן. אבל היום, במצווה כזאת, נדירה ומיוחדת, אני חושב הגיע הזמן שאני אקבל על עצמי גם מעיל לבן, ואולי אחרי זה נמשיך אותו לחגים. אז ברשותכם אני אלבש את המעיל. אני ידעתי שהקהל שלי יהיה קהל טוב, כי הרי אנחנו משפחה כולנו, ואז זה קצת יוריד לי את המתח. אז תודה רבה לכם, קהל קדוש. הרב עמנואל, מי ששמע את הדרשה שלו קודם, דיבר על ברכת שהחיינו. והוא הסביר למה בעל המצווה חשוב שיברך ברכת שהחיינו. אבל הרב עמנואל, אני בטוח שאתה יודע שיש גם עניין אולי שהכהן יברך ברכת שהחיינו. קראתי בגמרא מסכת פסחים, יש שם דיון ששאלו את הרב שמלאי, אם בפדיון הבן, בן בכור,
מי יברך שהחיינו? אבי הבן או הכהן? אז שם מדובר מי יברך את ברכת שהחיינו? שאלו על זה שאלה, זה לא היה משהו שהוא ככה ברור שהאבי הבן יברך. ויש שסברו שם שהכהן צריך לברך ולא אבי הבן. ולמה? הוא מקבל 5 סלעים, הוא שמח, הוא לא מוציא שום דבר בעניין הזה, להפך, אבי הבן הוא משלם, ומה שנקרא אפילו קצת יש לו צער מהמצווה הזאת. ואני לא אספר את כל הדיונים שם, דיברו בסוף שאולי גם הכהן יברך וגם אבי הבן יברך, אבל הרב פתר את הסוגיה הזאת בזה שבגד חדש ופרי חדש. אז אני גם כן החלטתי לצאת בעניין הזה. אני לא יודע מתי אני עוד פעם, זו פעם הראשונה שלי, והלב שלי מאוד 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 שמח, כולי שמח. וכאן יש לי בגד חדש, גם אני קניתי חולצה חדשה, ואמרתי ככה ליתר ביטחון שזה יהיה לחומרה מה שנקרא, אני גם אביא פרי חדש, ואני אברך שהחיינו עכשיו. אתם מכירים את התמרים האלה שעוד לא אכלנו אותם השנה, נכון? אז בזה אני אברך שהחיינו, ואני גם אכוון על כל מה שאני הולך לעשות היום בהתרגשות רבה ובשמחת הלב גדולה מאוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אתם תחכו לראש השנה. ובכן, מכיוון שיש בי היום שמחת הלב מיוחדת, וזו פעם הראשונה שלי, ואני לא ממש, הרי לא התנסיתי במצווה הזאת, אבל פדיון הבן עשיתי עשרות רבות של פדיון הבן, ובזה אני מומחה. מי שצריך, אז אני מתמחיתי בנושא. אני אבקש שכדי שהמצווה תהיה בצורה מדויקת וכהלכתה, כשאנחנו מדברים על הלכה, אנחנו פונים למרא דאתרא, לרב סעדיה. אבקש מהרב סעדיה להגיע ולדאוג שאני אעשה את הכל כמו שצריך. בכבוד הרב סעדיה. תודה רב סעדיה, שאתה מסכים להנחות אותי במצווה הזאת. אז ככה, כמו שאמרתי, אני פדיון הבן עשיתי המון, ואני מכיר את הפרטים. אז בפדיון הבן, לפני שאני מתחיל, אני בודק עם ההורים של הבן, אם הם לא כהן או לוי. כי הרב יודע שאם הם כהן או לוי הם פטורים מהמצווה הנ"ל. אז השאלה אם זה גם שייך פה, עם החמור. מה השאלה? בוודאי. הרי אתה יודע שבשבועות האחרונים, מה שלמדנו בשיעור, כוונות, מה צריך להתכוון בשם הוויה, בשם אלוקים, ולמדנו 7 שמות שאינם נמחקים, ולמדנו האם בלימוד מותר להזכיר שם השם, חצי פסוק וכל הדברים האלה. אז כל שכן וקל בחומר, אם הולכים פה לברך בשם המלכות ברוך אתה השם על הפדיון, אז ודאי שצריך לבדוק שחס ושלום לא נעבור על לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. אוקיי הרב, אז
אני רוצה לעשות את הבדיקה הזאת, לראות שאין לנו פה כהן או לוי. אז בואו נבדוק את זה ונזמין את האמא של החמור. מה קרה לך? היא לא פה. מה זאת אומרת היא לא פה? איך היא לא פה באירוע כזה חשוב של הבן שלה, היא לא מגיעה לכאן? איך אתה אמרת שאתה פה 20 שנה? לא למדת את המושג של נפש? היא אחרי לידה. חוששת מעין הרע. הרב תכף יגיד לי שהיא גם מקבלת מנות משפרה ופועה עכשיו. זה תשאלת אחראיות. טוב, אז אני באמת ככה, אם ככה, אז בוא נקבל את החמור. טוב, אז אנחנו נבדוק עכשיו. חמור קטן, האם אתה כהן או לוי? מה קרה לך? למדת שיחת בהמות, חיות ועופות? שאתה יודע לדבר עם החמור? תקרא לרבי זוהר, בעל החמור, אותו תשאל. אוקיי, סליחה הרב, אני אמרתי לך, אני פעם ראשונה עושה את זה. הרב זוהר, בכבוד לבמה. רבי זוהר, הרב אמר לי לשאול אותך, האם החמור הזה הוא כהן או לוי, או אמו היא בת כהן או בת לוי, או חס ושלום גויה רחמנא ליצלן? לא. אתה אמרת שאתה מומחה פדיון הבן. פה זה... אתה צריך לשאול עם הבעלים, לא עם החמור הוא כהן או לוי. אבל אמר הרב לשאול את זוהר. את זוהר? אז תשאל אותו. זוהר אם הוא כהן או לוי? מה שאלת, אם החמור כהן או לוי? כן, הרב אמר לי לשאול את זוהר אם החמור הוא כהן או לוי, לא? זוהר אם הוא כהן או לוי. עכשיו, אני עכשיו מאמין לך שאמרת בהתחלה שאתה מתרגש. טוב, אני מחילה. זוהר, האם אתה או אחד מבעלי החמור, כן, אם יש לך שותפים אני לא יודע, אבל האם אתם כהנים או לוויים, או יש לך שותף גוי בתוך העסקה הזאת? לא. אוקיי, הרב. ראינו שאין כהן, הוא לא כהן ולא לוי. אחר כך אני פונה, בפדיון הבן, אני פונה עם האם של הבכור, אני בודק איתה, אם הילד הוא בכור, אם זה הלידה הראשונה שלה, אם אולי היא פעילה לפני, או שהלידה שלה לא הייתה לידה רגילה, אולי בניתוח, האם זה שייך גם פה, בדבר הזה, במצווה הזאת? בוודאי. אוקיי. אוקיי, אז... הנה, אפילו הילד נמצא פה, הוא יכול... אז הנה, תשאל לי זוהר. הוא ילד, אבל הוא לא יודע אם זה לידה ראשונה, תשאל לי זוהר. רגע, תגיד לי חמור, יש לך אחים גדולים בבית? אולי אחות גדולה? סגי, אתה עושה לי בושות. הזמנתי אותך בתור כהן, לא בתור בלעם הרשע, שהשם עושה לו ניסים, ויפתח השם את פי האתון. סליחה הרב, סליחה. מחילה, אני באמת מתרגש. אנא הרב לא יכעס עליי. אז הרב יגיד לי, איך נדע שזה לידה ראשונה? איך נברר את זה? תברר עם בעל החמור. טוב, זוהר. העיר הזה,
הוא בכור לאמו? כן, בכור. האם לא המליטה לפניו? לא המליטה, ואימא שלנו גם נולדה אצלי. האם המלטה רגילה או בניתוח קיסרי? המלטה רגילה. איך אתה יכול לדעת ולהוכיח לנו שהיא לא המליטה קודם? אימא שלו, אני גידלתי את אימא שלו, והיא נולדה, אימא שלו נולדה אצלי, והוא נולד אצל אמא שלו. וגידלת אותה בכל התקופה הזו, עד שהיא המליטה? כן, היא הייתה באחריותי, ואני עד בזה שהיא לא המליטה לפני, ולא הפילה לפני. טוב, כבוד הרב, נראה שיש לנו פה פטר רחם. האם הרב מסכים? כן. טוב, הרב, אז אם ככה, הרב יכול להחזיק רגע, שנייה, תודה. אם ככה, הרב, הבאתי את 5 סלעים. הנה, הבאתי את 5 סלעים. עוד הפעם. מה? אתה מתרגש ואתה מתבלבל. פה זה לא פדיון הבן של ילד יהודי שנולד בכור. פה זה פדיון פטר חמור, שכתוב שלפדות אותו בשה, ואם לא תפדה, וערפתו. ערפתו, הבנתי. רגע, כבוד הרב, שנייה. תחזיקו את החמור. תתפוס רגע. אל תהרוג לי את החמור, יש לי עוד מצווה לקיים עליו. הוא רוצה לקיים את המצווה של פדיון. הרב אמר שזה פדיון בשה, הרב זוהר יכול לעמוד בזה? זה לא 5 סלעים לשם. בזוהר הביא שה, אני מצטער, מחילה. טוב, מחילה. לא חשבתי שתרצה לתת לי שה תמורתו, אז איפה השה? תביאו את השה. אז ברוך השם, בדקנו וראינו שבאמת אנחנו יכולים לקיים את המצווה של פדיון פטר חמור. אז בבקשה, בעלי המצווה, בכבוד. זוהר, בכבוד. לשם יחוד קוצר ברכוש חנתה ונחילו וחיימו נחילו יחדה שם י"ק ו"ק יחודה שלי בשם כל ישראל. הרי אני בא לקיים מצוות עשה מן התורה, לפדות הפטר חמור ולתקן את שורשה במקום עליון. ככתוב בכל פטר חמור תפדה בשה, ואם לא תפדה בערפתו. וכך כתוב אך פדה תפדה את בכור האדם ואת בכור הבהמה טמאה תפדה. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו. ברשותכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון פטר חמור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הנה לך שה בפדיון בכורי.
המעשה הזה לפדיון פטר חמורך, והרי הוא פדוי עכשיו כדת משה וישראל. ואתה, כשם שזכית למצווה זו של פדיון פטר חמור, כן תזכה לקיים את כל מצוות התורה, אמן. זוהר יקר, זכיתי לקיים אצלך גם את מצוות ראשית הגז בפעם הראשונה שלי, והנה זיכית אותי גם במצוות פטר חמור. רואים שאתה רודף אחר מצוות, וכשם שאתה ככה רודף אחר המצוות, יזכה אותך הקדוש ברוך הוא, אותך ואת כל בני ביתך, לאושר, בריאות איתנה, שלום ושמחה בבית, יחד עם רעייתך. תזכו לגדל את בניכם ובנותיכם לתורה, מצוות ומעשים טובים, ותזכו לראות נחת מכל יוצא חלציכם, אמן. וכמו שאמרנו, הרי אני הכהן של כל ברקת. אז מה אני עושה ומה התפקיד העיקרי שלי? הוא לברך את הקהל. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה שהשתתף במצוות פטר חמור. ישתבח שמו הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים, ייתן לכם חיים טובים וארוכים, חיים של שמחה אמיתית ופנימית מתוך יישוב הדעת. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם בריאות איתנה ורפואה שלמה לכל החולים, והצליחם ברוחניות ובגשמיות בכל מילה דמיטב. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם פרנסה בכבוד וברווח, ותזכו ביישוב הדעת לקיים כל דברי תורתנו הקדושה בקדושה, מתוך יראת שמיים טהורה, אהבה, ולהיות תמיד בשמחה. וזכה כל חסוכי בנים להיפקד בנקל בזרע קודש של קיימה, ולהעמיד דורי דורות של בנים ובנות צדיקים וישרים, וכל הרווקים והרווקות זכם לזיווגים טובים, ויזכו להיכנס לחופה במהרה כדת משה וישראל. והילדים והילדות והנערים והנערות, זכה אותם לגדול לתורה ומצוות, והצליחם בלימודם מתוך עושר ושמחה, ופרוץ סוכת שלומך על כל עמך ישראל, וכתוב וחתום את כולנו לשנה טובה ומבורכת. ויקוים בכם הכתוב, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, יברכך אדוני וישמרך, אמן. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, אמן. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. ונזכה כולנו יחד לקבל פני משיח צדקנו, ולראות בבניין בית מקדשנו ותפארתנו בכלל עמך בית ישראל במהרה בימינו, אמן. יישר כוח גדול לכהן שלנו, הרב זוהר. עד עכשיו היה אסור לשימו כף על החמור ולרכב עליו, כי הוא היה קדוש, והיום כבר הוא חולין וגם עשה חולין. אז בהזדמנות הזו אני רוצה להודות לרבנים הגאונים, הרב אהרון בוטבול והרב עמנואל שרעבי והרב ירקן, שזיכו אותנו להשתתף פה בשמחה, ואנחנו נמשיך תכף את השמחה. אנחנו תכף נקבל, נשמח עם... רגע הרב, אנחנו נמשיך את השמחה של הערב, כמו שהרב בוטבול דיבר, עבדו את השם בשמחה. וכמו שראינו שרבי זוהר עשה כמה וכמה מצוות, אז הוא פדה את החמור בשה, אבל הוא לא מוותר על השה. הוא רוצה לעשות בו עוד מצווה, לשחוט אותו ולחלק למשפחות נזקקות ולתת לכהן את הזרוע על חיים והקיבה, אבל זה לא שלו. זה כבר לא שלך, נתת לכהן, הוא הגביע, עשה קניין. אתה רוצה לקנות ממנו? כן. אז בבקשה, תסגרו ביניכם, זה לא קשור אליי עכשיו. רגע, זו הפתעה, לזה לא התכוננתי. לא התכוננתי, אני התכוונתי ללכת עם זה הביתה, רק אני לא יודע אם שאול והשכנים שלי, שאול יסכים שיהיה לו סייע ליד הבית. זוהר, מה הרעיון? לא הבנתי. אני רוצה לקיים עוד מצווה, זרוע על החיים וקיבה. האם אתה מוכן למכור לי את הסם? הוא רוצה
רוצה למכור את השה. מה אתה מציע? יש לי פה מעטפה בכיס. אתה מוכן למכור לי? במעטפה הזאת, למכור לך את השה. כן? יש כסף? יש סכום מסוים. יש כסף במעטפה? ברור, בטח, מזומן. לא צ'ק, לא דחוי. אתה מוכן למכור לי? טוב, זוהר, אתה זיכית אותי במצווה, אז אני מסכים למכור לך את השה הזה, בתנאי מה שאמרת, שנזכה גם לקיים את המצווה פעם ראשונה של זרוע לחיים בקיבה, שגם הרב עמנואל דיבר עליה, אז עשינו עסקה. כך. מזל טוב, יישר כוח. ואני רוצה לתת את התודה והברכה לכל הקהל הקדוש שהשתתף בערב הקדוש הזה, ותודה מיוחדת למועצה הדתית בראשות רבי משה מטוף וועד מקומי משה מטוף, כל חברי הוועד שסייעו